תחשבו כמה חם ביולי-אוגוסט. תחשבו על החממות שרואים מהכביש בכניסה לאיזה מושב. החום בחממות יכול להגיע ל-60 מעלות ביום, 50 בלילה. בתוך החממות יש כמה קרוונים, שם גרים עובדי החקלאות. הטמפרטורה בקרוון, שאין לו כל פתח עיוור מכיוון שנמצא בתוך החממות הסגורות, מגיע ל-40 מעלות ביום שגרתי ביולי. ומי שלא גר בחממות, מתגורר בצפיפות בבית אריזה נטוש או בלול תרנגולות עם עוד כ-40 עובדים, במבנים עם גגות פח שלוהטים בקיץ וקפואים בחורף, בלי חדרים נפרדים, מטבח מתפרק, שירותים באוויר הפתוח ומקלחת ברפת. עובדים עם דשנים וחומרי הדברה מסוכנים, ללא ציוד ראוי, נוסעים על קטנועים ללא ביטוח ובונים מבנים בלי אמצעי בטיחות. על פי פניות שמגיעות לקו לעובד, ממוצע שעות העבודה של עובד חקלאות נע בין 11 ל-16 שעות ביום, 6 ימים בשבוע, כשהמשכורת ליום עבודה היא כ-120 שקלים בלבד. אם מדינת ישראל החליטה להביא 22,000 עובדים מתאילנד לעבוד בישראל, היא מחויבת להגן על הזכויות שלהם. דיני העבודה חלים במלואם על מאגרי העבודה, ועל המדינה לאכוף הפרת זכויות ולאסור תנאי מגורים לא הולמים. העובדים מתגוררים במשקים חקלאיים מבודדים ורחוקים מעין הציבור. עזרו לנו להביא את הנושא לסדר היום ולגרום למדינה למלא את חובתה.